אז שלום לכולם, אתם בטח הגבתם על הסרטון כדי לקבל את ההדרכה המלאה, אז אני מתאר לעצמי שאתם בעלי חנויות דיגיטליות שנמצאים כנראה במחזורים האלה, אולי צפונה, אולי דרומה, ובאמת רוצים להבין מעבר לכותרות של אחוז המרה, הצעה, קריאייטיב, קצת יותר לעומק הדברים, ובאמת אכפת לכם. שזה באמת משהו שהוא ניכר וחשוב, ויש כאלה שפותחים חנויות דיגיטליות ולא באמת משקיעים את כל מה שצריך ואת הידע ואת ההבנה, וחושבים שזה לעשות חיים קלים, לפתוח חנות דיגיטלית, למכור מוצרים, להביא מכולה, וזה דרך קלה. יכול להיות שזה עובד הרבה קל לאנשים, אבל יש הרבה אנשים שלא ויש להם קצת יותר דרך. ואני פה קצת להרגיש את הדברים שאת האמת משנות הניסיון שלי, שזה בערך 7 שנים של ניסיון בעולמות המרקטינג ושיווק ופרסום באונליין, ומעבר לזה לשנות ניסיון של עולמות המחירות פרונטליות. יש הרבה דברים שצריך לגעת בהם בכל הנושא של החנות אונליין. וזה בעצם הדברים שנגענו בסרטון, שזה בעצם אחוז המרה, הצעה וקריאייטיב, ואני הולך לדייק פה בעצם את המשמעויות של הדברים, המה, למה ואיך. בסוף שאנחנו רוצים לקנות מוצר, תחשבו אצלם בתור לקוח פוטנציאלי, שנגיד אני הלקוח פוטנציאלי לחנות שלכם, אני רוצה באמת להבין ולהאמין שהמוצר הזה הוא הכי טוב בשבילי. לא בקטע של בסוף שאני רוצה לקנות משהו, ואני רוצה לקנות נעליים, חולצה או whatever, או כל לקוח, באמת אני לא חושב על עצמי, רק כל לקוח פוטנציאלי, הוא רוצה לקנות משהו טוב. אף אחד לא יגיד אני רוצה לקנות משהו שלא עובד טוב, משהו שעובד חרא, סליחה על המילה. עובד בצורה לא כמו שאני חושב. אז זה בדיוק המה המוצר יודע לעשות את היכולות האלה והאלו, יש לו את הפיצ'רים האלו והאלו, יש לו סוללה כזאת וכזאת, יש לו סכינים כאלה וכאלה, לא משנה מה המוצר, זה להנגיש את מה המוצר בצורה הכי טופ והכי מגרה והכי מחירתית שיש. זה בדיוק המה. זה על ידי זה שבדף מוצר, אני אדייק את זה עוד יותר, ברמת הדף מוצר, לדייק ממש את כל המפרט הטכני ולגעת ביתרונות מול החסרונות וכל הדברים שהם קשורים להיבט ולאופי של המוצר, ובאמת מה המוצר בצורה הכי פשוטה ומחירתית שיש, ובאמת אמיתית ואותנטית. ואחרי זה הוא מביא אותנו ישר ללמה, שהלמה זה בעצם למה אני כלקוח צריך לקנות ממכם את המוצר. שבסוף כל הלמה הזה, זה בסוף למה לקנות ממכם את המוצר, זה למה המוצר שלכם יותר טוב משל האחר. אם זה דוגמה חולצה, אז למה המותג שלכם יותר טוב מזרה, יותר טוב מפולנבר, יותר טוב מבוס, יותר טוב מגנט, לא משנה מה, איזה מותג יש. למה שלכם יותר טוב? למה החולצה שלכם תיתן תחושה יותר טובה מהצד השני? זה בדיוק הלמה. למה שלכם יותר טוב? למה נכון לקנות את שלכם מאשר האחרים? ברגע שהם יבינו בדף המוצר או בדף הראשי או על ידי הפרסום, ובעיקר בדף המוצר, למה שלכם יותר טוב משל האחר, הבאדם יתחזק בלבצע את הקנייה. הוא גם יחזק את עצמו ולשלם אפילו יותר לכם כסף בשביל לקבל את התוצר ואת המוצר היותר טוב שייתן לו באמת מענה לפתרון שהוא רוצה, מענה לבעיה שלו. זה הלמה. איך? זה בעצם הדרך שהכל עובר, כל המסע, המחירה, כל החוויית משתמש. אם אתם רוצים להעביר משהו יוקרתי, אז הניקיון של האתר, הפנסיות, התמונות המושקעות. איך המוצר בא לידי ביטוי בעיניים של הלקוח. איזה תמונות מוצר יש? יש תמונה אחת בודדת שנראית שלקחתם אותה מגוגל, או שזו תמונה שהשקעתם, סטודיו, כמה זוויות, מאחורה, מקדימה, 360 סרטון, אולי אפילו עוד סרטון תדמית, ממש לעבות את איך המסע המחירה הזה עובר, איך הלקוח קונה את המוצר, באיזה חוויה. זה משהו מאוד ניכר גם בעיקר בזמן האחרון, וזה משהו ששווה לשים עליו דגש, וזה בדיוק האיך. וזה דבר שכנס תמיד דרך את אחוז המרה, למרות שכאילו הרבה דברים פה הם קשורים לאחוז המרה באופן ישיר, אבל זה בעצם ההמרה של האתר, ההמרה של הדף המחירה או דף המוצר. אחרי זה עוברים להצעה, שבאמת בהצעה יש כל כך הרבה דברים לכתוב, אבל דווקא בחרתי להתמקד על הטבה, כאילו הנחה או הטבה לקונים הראשונים, שזה מביא אותנו לעוד כל מיני דברים שקשורים לאימייל מרקטינג ו-SMS מרקטינג, שאולי אני אגע בזה בסוף, שזה משהו שהוא מאוד מאוד משמעותי לאחוז המרה.
אבל לפתוח אוטומציה ראשונה של ברוכים הבאים, תודה רבה שהגעתם לאתר, אתם יכולים ליהנות מ-10% הנחה בקנייה הראשונה, כי בסוף המטרה שלנו שהלקוח יחזור ויקנה מאיתנו שוב ושוב. וזה משהו קצת דוחף, גם אם זה דוחף בקצת, אבל זה דוחף. אחריות או הבטחה. היום יש הרבה עניין של למכור מוצר, ויש עליו אחריות, יש עליו איזה שירות כלשהו, איזה הבטחה, איזה כותרת, המוצר שיעלים את הפצע תוך 90 ימים, הקורס שיביא לך את הגוף המושלם ב-90 יום. צריך להיות הבטחה. ואם יהיה הבטחה על המוצר שלהם שאתם בוחרים אותו, זה יעזור משמעותית למחירה של המוצר הזה בצורה ישירה ובצורה סופר אטרקטיבית. ההבטחה וגם בנושא האחריות. בחרתם מוצר אלקטרוני או whatever, ובאמת אתם יכולים לתת אחריות של שנה, חצי שנה, כמה חודשים, לתת אחריות על המוצר זה משהו שדוחף אתכם, ולמה לקנות דווקא ממכם ולא ממישהו אחר שלא ייתן אחריות. זה לגבי זה. לגבי בנדל, זה לא בהכרח דוחף מחירה, כמו שזה מגדיל, באדם שהחליט לקנות, יגדיל לו את אופי המחירה. אם הוא רצה לקנות מוצר 100 שקל ופתאום הוא יציע לו תוספת בעוד 40 שקל, סתם לצחוק דוגמה, רצה להזמין מגן לאייפון, קנה ב-100 שקל, אחרי ה-100 שקל הוא אומר, בוא'נה, מציעים לי פה ב-40 שקל להוסיף עוד מגן. זאת אומרת, זה 60% הנחה. וואלה, מוסיף, בום, הוספת לו 40 שקל לעסקה, הגדלת את הסל הממוצע, ואז בעצם הרווחת על אותה עסקה, על אותו בן אדם שהיה מסיים עסקה ב-100, הרווחת טיפה יותר כי הוא מסיים עסקה ב-140. באותה מידה זה יכול להיות בנדל של 1+1, זה יכול להיות בנדל של מוצר ועוד מוצר במחיר מסוים, זה יכול להיות מוצר מסוים, בנדל של כאילו, רכשת 1, מחיר רגיל, רכשת 2, 5% הנחה, רכשת 3, 10% הנחה. זה נהדר, זה עובד אש, זה יכול פתאום 1 מתוך 10 עסקאות להגדיל לכם את הסל הממוצע, פתאום מתוך 10 עסקאות שהיו צריכות להסתיים על עסקה אחת, פתאום 1 מתוכם על 3, על 2, וזה כסף על הרצפה אפשר להגיד. קריאייטיב, UGC, עדויות, פתרון, איכות. UGC זה משהו שהוא די מוכר, אבל אני אדייק למי שלא מבין, זה בסוף יוצרי תוכן, יוצרות תוכן שמייצרים תוכן על המוצר שלכם. זה יכול להיות סרטון תדמיתי, זה יכול להיות סרטון חוויה, זה סרטון עדות שימוש, סרטון אנבוקסינג, סרטון, לא יודע, משאל רחוב, זה יכול להיות כל דבר שיוצרת תוכן פשוט מפיקה עליו תוכן. הרבה פעמים, רוב הפעמים יוצרות תוכן מבקשות באמת בריף מקצועי, להבין על המותג ולהבין על המוצר. יחד עם זאת, היא תרצה להבין על מה להתבסס, מה לעשות, מה הכיוון, ויש כאלה שיתנו גם רעיונות מההיכרות שלהם עצמם. זה משהו שעובד נהדר, וברגע שמנהלים אותו גם נכון, ומבינים מה אנחנו רוצים בעצם ליחצן. אם אנחנו רוצים סתם לתכם עוד איזה דגש ככה, אם סתם אנחנו רוצים לחזק את האמון במוצר בקטע של זה שהוא עובד, זה שהוא מסיר שיער, סתם לצורך הדוגמה המוצר שלנו, אז אני אתן ליוצר תוכן שהיא זה שהיא מתלהבת מזה שהוא מסיר לשיער, אז אני אתמקד הרבה בזה. אם אני רוצה שהיא תתמקד באחריות, אז היא תגיד, וואי, המסיר שיער הראשון שקניתי באינטרנט ויש לו אחריות לשנה, לא יודע. כל מיני דברים כאלה, אנחנו בוחרים מה להכווין אותם, ובסוף בעדויות, זה עדויות אמיתיות שבסוף אנשים שקנו את המוצר שלכם שולחים לכם הודעות בוואטסאפ, שולחים לכם הודעה במייל או whatever, ובסוף אתם פשוט משתפים את הדעה שלהם כלפי חוץ, אם זה לשים סקרינשוט מהתמונה בוואטסאפ, מההודעה בוואטסאפ, אם זה לקחת את ההקלטה ולשים את זה תוך כדי סרטון אווירה, וזה קריאיטיב פצצתי כאילו, אני יכול להגיד לכם מניסיון. שנים אני עובד עם הקריאיטיב הזה שאני לוקח איזה הקלטה של וואטסאפ, מדביק אותה עם איזה סרטון, וזה עובד חשמל. קיבלתם פה טיפ. מיליונים, באמת. מיליונים של כסף נכנסו מהקריאיטיבים האלה. פתרון. לדבר על הפתרון שבסוף המוצר מעניק. יש מוצר שהוא נותן פתרון כלשהו, סתם לצורך הדוגמה בצורה מאוד מהירה. יש פה הנה פנס, סבבה, פנס כזה, מגניב. שהוא מחליף צבעים. אני יכול לתת פתרון, מצד אחד מאוד פשוט, הוא פנס, נכון? מחליף צבעים, יותר מדי, יכול להיות שהוא גם מתאים למוזיקה, כל מיני כאלה, בלה בלה בלה, הוא נצמד, וכל מיני דברים שקשורים לברזל. אבל הפתרון שלו, למי שמצלם סרטונים, ורוצה להוסיף קצת אווירה מעניינת, והאווירה לסטאפ מעניינת שלו, לצילום, זה הפנס המושלם, כי יש לו מבחר צבעים,
והוא יכול להעמיד לכם הרגשה של סט של $1,000,000 בהרגשה של 100 שקל. וזה נותן פתרון לבעיה שהרבה פעמים אנשים שרוצים לצלם סרטונים, רוצים לדאוג לאווירה של המקום, או פודקאסטים, או כל מיני כאלה, ורוצים שיהיה להם איזה תאורת אווירה, ונקלעים לתאורות יקרות במקום לקנות בגרושים. סוללה ניתנת. אז זה פתרון לבעיה כלשהי, ואפשר להשיג את זה, ויש מלא פתרונות שאפשר לחשוב עליהם על כל מוצר, אם זה כזה, סתם אפילו על המגנט, יש לו את המגנטים האלה. וואי, תמיד רציתי פנס שהוא יכול להצמד לכל דבר, כדי אני רוצה למקם אותו בכל מקום. זה פתרון לבעיה. איכות. האיכות של המוצר דבר מאוד חשוב, לדבר על האיכות. אם המוצרים האלה בדרך כלל נהרסים הרבה או כאלה, לדבר על האיכות ולדבר על הסוללה שמחזיקה הרבה זמן, וזה שצריך להטעין אותו רק שעה והוא נותן לך עבודה של 6 שעות, whatever. לדבר על האיכות של המוצר, לדבר על המרכיבים האלה, דברים שמחזקים, אפילו סתם כיוון לקריאיטיב של איכות, זה יכול להיות אפילו פוסט השוואה, בטח נתקלתם הרבה פעמים במוצר, נגיד הפנס הזה, לעומת תמונה של פנס אחר, בלי לציין את השם שלו כמובן, ועושים השוואה מה זה יותר טוב מהאחר. מבחר 48 צבעים, לא יודע כמו כתוב פה, 49 מודים לעומת 8 מודים, 95 צבעים לעומת 50 צבעים, או whatever. זה לדבר על האיכות, וזה דברים שבסוף מחזקים את האיכות. עכשיו בסוף כל הדברים האלה, מה המטרה שלהם? המטרה שלהם זה אחוז המרה. אנחנו נמצאים במחזורים האלה, והאחוז המרה שלנו הוא מספר מסוים שאתם צריכים לדעת אותו. אפשר לדעת אותו על ידי גוגל אנליטיקס, על ידי, בשופיפיי דוגמה, זה ממש רואים את זה בצורה מאוד מונפשת באחוז, באנליטיקס. ואז בעצם רואים, האחוז המרה הוא 1%, לרוב יש מה לשפר, כאילו יש חנויות כמובן ש1% זה מצוין בשבילה, ובאמת זה מוצר סופר נישתי וחודר שוק וכאלה, אז זה מצוין בשבילם, אבל יש הרבה חנויות שגם 1%, 2%, 5%, 7%, 8% זה מרחקים שבסוף הם ריאליים, כי בסוף התחרות צריך להסתכל על השוק ולהבין, אוקיי, וואלה, סתם לצורך הדוגמה, אני יודע, חנות האופנה יכולת למכור 2, 3, 4%. אוקיי, ואם החנות שלי מוכרת 0.5%, שזה הגיוני, יש חנות, אני נפגשתי עם חנות שהן גם מתחת ל0.5% מוכרות, אתה אומר, רגע, יש חנות שהיא גם ברנד, לא כזה רחוק משלך, מוכרת 2%, אז למה איך אתה לא מוכר 2%? יש פה איזה פער, ובסוף הפער הזה יכול להביא אותך להבנה שיש לך הרבה דברים לשפר בשביל לשפר את האחוז המרה. בכל מקרה, לא משנה את מספר הזה, תמיד הוא נתון לשיפור בעקבות הדברים האלה, ויש פה עוד מיליון דברים שאני יכול לפתוח והיבטים, איך לשפר אחוזי המרה, אבל זה כבר לחלקים אחרים, מתקדמים אחרים, אני חושב ששווה להתמקד בזה כהתחלה, ומפה למנף את זה קדימה, אבל שתבינו את המספרים, ואני ככה פחות או יותר אסיים את הסשן הזה, שבסוף 10,000 אנשים שנכנסים לחנות, שזה סתם לצורך הדוגמה 10,000 איש, שמתוכם נמכר 1%, זה 100 מחירות. 100 מחירות עם סל ממוצע של נניח 200 שקל, אז זה 20,000 שקל למחזור. אם האחוז הזה, על אותו 10,000 איש שאנחנו משלמים ככה, לא תשנו קמפיינים, לא לשנות שום דבר, אותם 10,000 איש נכנסים, ואנחנו נשפר את הדברים האלה, והחנות תקפוץ ב0.5% או באחוז, שהיא תהפוך ל2%, כבר מגיעים 200 מחירות מאותו תקציב פרסום. השקעתם 5,000, 10,000 שקל לתקציב פרסום של להכניס את האנשים האלה, סתם לצורך הדוגמה, אז ה-10,000 שקל האלה לא מייצרים לכם 20,000 שקל, מייצרים לכם פתאום 40,000 שקל. הכפלה במחזור, ואז פתאום אתם לא בהחזר השקעה שכפול 2, אתם בהחזר השקעה שכפול 4. וזה מספר שכבר אחר, ואתם אומרים, אוקיי, כפול 4, זה מקום שאני יכול להשקיע יותר, גם תקציב, גם להביא קריאיטיב, גם פתאום אני מרוויח, פתאום יש לי מספר שהוא יותר נעים, אני יכול לחשוב יותר, וגם אני יכול להגיד לכם, זה לא הסוף, 2%, אפשר מאוד מהר גם להגיע ל4, ול3, ול2, ול2.5, תמיד יש מקום לשפר, יש עוד מיליון דברים שקשורים לזה. הדבר האחד האחרון שאני יכול לקנח איתו שהוא גורם משפיע לאחוזי המרה, זה אימייל מרקטינג ו-SMSR מרקטינג. הרבה פעמים מזלזלים בזה, מה, אני לא פותח מיילים, אני לא קונה ממיילים, אני לא פה, אני לא... זה אתם. 20%, הרבה פעמים זה תופס מהמחזורים של חנויות דיגיטליות שעובדות טוב עם אימייל מרקטינג, זה תופס בין 20 ל-40% מנפח המחזור של החנות. נפגשתי גם לפעמים הרבה יותר, ואני אציין את מה שריאלי יחד עם קידום ממומן וכאלה, אבל בסוף בין 20 ל-40% מהמחזור של החנות זה אימייל מרקטינג ו-SMSים. עכשיו, לעומת עלות של SMS ועלות של אימייל זה עלות
מאוד מינורית לעומת תקציבי פרסום שיכולים לשפך לקהל שהוא לא סופר שלכם. תחשבו באדם ששאיר אצלכם מייל, אס.אם.אס, מספר טלפון, זה אנשים שהם חמים, אפשר לתת בהם, להגיע אליהם, שלוח להם הודעה, יש מבצע, יש מוצר חדש, יש הטבה, יש מבצע עכשיו לחגים, או whatever, זה מכניס טראפיק מאוד מהר, עם גם קהל שיודע גם לקנות, כי הוא קנה ממכם כנראה בעבר, או שנרשם אליכם. אז זה משהו נותן לכם בוסט משמעותי גם באחוזי המרה, כי יש שם אוטומציות שנטישות עגלה, באדם שנטש את העגלה הוא מקבל אימייל, אין נטשת את העגלה, בואי תסיים את ההזמנה, קבל קצת הנחה, בוא פה, וכל הדברים האלה יש פה משפחים שלמים של איך משתמשים באימייל ו-SMS מרקטינג בצורה גם של לייעל את האחוזי המרה. זה הכל מבחינת החלק הזה של איך מגדילים אחוז המרה בחנויות דיגיטליות. ופה בעצם אני רוצה גם להגיד שהרבה אנחנו מתמקדים בזה. תהליך איתנו שהוא בסוכנות, מגיעים לניהול קמפיין, אני צריך רק מי שנהל את הקמפיינים, ובסוף אנחנו רואים דברים שהם פה מהותיים. הבעיות שבעסק יכולות להיות מהותיות, מתי שיש בעיה בהצעה, בעיה באתר, לפעמים האתרים לא מעבירים שום הרגשה של אמינות, וזה דברים שממש פוגעים. וזה דברים שאנחנו מתמקדים עליהם. אין בעיה לספק ניהול קמפיינים בצורה הכי טכנית שיש, אבל זה פחות הדרך שאנחנו מאמינים, כי בסוף אנחנו רוצים ליצור אצלכם גדילה בעסק. ליצור אצלכם רווחים ממשיים שאנחנו גם נגדל איתכם. שאתם תשקיעו יותר, שאתם תתרחבו, שאתם תרצו עוד דברים, עוד שירותים, וזה בסוף הדברים שאנחנו עובדים עליהם. כל הדברים האלה אנחנו יודעים ללוות, להכווין, להסביר, לספק דוחות, ואפילו להכווין את האנשי מקצוע שאתם עובדים איתם כבר, ולא להחליף אותם, ולהכווין אותם לעשות את הדברים האלה בצורה הנכונה ומותאמת לעסק שלכם. הרבה פעמים אנחנו ממש תופסים את הכיסא של מחלקת השיווק בעסק שלכם ומלווים את כל התשתית, או הרבה פעמים רק את הסמנכ"ל, יש לי איזה לקוח שאומר לי, אתה הסמנכ"ל מיקור חוץ שלי של השיווק. וזה דברים שבסוף הם נכונים, כי בסוף צריך מישהו שיכווין את הדברים האלה, ובאותה מידה אנחנו מציעים גם את השירותים לעשות את הדברים האלה. אז ככה, אם אתם לא תוכלו או תרצו לקחת את זה צד אחד קדימה ותרצו קצת לקבל קצת יותר מעבר וקצת לשמוע מעבר וקצת להבין קצת יותר לעומק את התהליך שלנו וקצת להבין יותר אפיון מעמיק על העסק שלכם, תרגיש בנוח, תשאיר לי פרטים, נכניס פה בתיבה למעלה את הפרטים, שם, מספר טלפון, קצת אולי כמה שאלות שאני אשאל שם, תמלאו אותן, אני אחזור אליכם, נדבר, נתאם שיחה ונבין אם אפשר לקחת את הדבר הזה צד אחד קדימה. היום כל חנות יכולה באמת להכפיל את המחזורים שלהם ולהישאר עם אותו תקציב של פרסום, וברגע שמכפילים מחזורים עם אותו תקציב פרסום אוטומטית הבעל עסק רוצה לעלות תקציב פרסום, לעלות לשלב הבא, ואנחנו פה כדי לעשות את זה בדרך הטובה ביותר ובדרך הנכונה ביותר, המקצועי ביותר, ולא דרך אימפולסיבית. כי כמו שאני אומר ללקוחות שלי, יש מספיק אנשים בחוץ ומספיק עמותות וחברות שישמחו לקבל תרומות של כסף. אנחנו האחרונים שאנחנו רוצים לתרום כסף לפייסבוק ואינסטגרם מבלי לקבל משהו חזרה. אז שמרו על הכסף שלכם, ולשמור על הכסף שלכם זה להתמקד בזה. וזה, במה קורה בהחלטה שלכם, מה קורה בחנות שלכם. יש היום אין ספור פלאגינים שעוזרים להקליט מסך, לראות, לשמוע, להבין, לעשות סיקור לקוחות. כל הדברים האלה זה יעזור לכם לשפר תמיד את הדברים האלו בצורה הטובה ביותר. קחו את זה קדימה, שמחתי לשמוע, שמחתי לראות, שמחתי להעביר לכם את המסרים האלה, ובעזרת השם תעשו ותצליחו. ובכל מי שמעוניין איתנו לתהליך, תשאירו פרטים למטה.